אנחנו היום בשיעור מוסר. שיעור מוסר. אני הייתי מעדיף שאתם תשאלו על מה אתם רוצים לדבר היום. על הדקירות. על הדקירות שהיה בארץ. על הדקירות. טוב, בואו נסביר. בואו נסביר כאן, נתחיל את השיעור על הרצח המתועב שהיה לפני כמה ימים בארץ, ביום חמישי בלילה. באמת, אף על פי שאומרים בחדשות שמעולם לא היה כזה דבר בעם ישראל, שבן אדם דקר רב, הרג, רצח רב בישראל, זה לא מדויק, בגלל שלמשל בתקופת הנביא ישעיה לפני 2600 שנה, הנכד שלו מנשה, שהיה רשע גדול והיה מלך, אז הוא רצח את סבא שלו, חתך אותו לחתיכות. יותר גרוע מדקירות. ממש חתך אותו לחתיכות. אם אפשר מפית להביא לי. קשה מאוד יהיה פה היום מחום פה. הנה, הביאה. רק תציל לנו את המצב שם, הכל יהיה בסדר. אוקיי, שחבר'ה, אז תודה. אז מה שקורה, קודם כל כן היה. נכון שזה מאוד מאוד נדיר, כנראה שבאלפיים שנה האחרונות לא היה כזה דבר, נכון. אבל השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה קרה, באופן כללי, רב כהנא נרצח על ידי פלסטיני רוצח. זה אנחנו רגילים, זה לא דבר חדש. אבל שיהודי ירצח יהודי, או, שבח שמו, מצוין. שיהודי ירצח יהודי בצורה כזאת, זה עוד לא היה כזה דבר, כנראה אלפיים שנה. אנחנו לא יודעים את כל ההיסטוריה, גם לא כל דבר מתועד בספרים. היום יש לנו אינטרנט, כל דבר אפשר לבדוק. אבל לפני 700-800 שנה, אתה יודע כל מה שקרה בעולם? ודאי שלא. לכן אי אפשר לדעת בוודאות, קרוב לוודאי שלא היה. אבל קודם כל, לפני שמתחילים לדבר על הרצח הספציפי הזה, השאלה שלי היא כזאת: איך ייתכן שכל שעה כמעט נרצח בן אדם בישראל? הרי שאתם, לפני שנולדתם, אי אפשר ככה להמשיך. יותר מדי הפרעות. שקט, דממה. לפני שאתם נולדתם, למשל, שאני הייתי ילד, לא היה כזה דבר רציחות בארץ. לא היה, לא שמעת בכלל שיהודי רוצח יהודי, אפילו חילונים. לא היה כזה דבר. עד שכבר מישהו נרצח פעם בכמה שנים, או לא יודע מה, זה כבר כל הארץ רעשה שבוע שהיה רצח. לא היה כזה דבר. קרה הכי גרוע, הלכו קצת מכות, כיללו, ובזה זה נגמר. היה לאנשים, איך אומרים, שליטה. היום, לאור המצב, כל דבר קטן ישר מסתיים ברצח, יריות, כל שעה מישהו נרצח. אז בואו נראה רגע מהם הסיבות. הסיבה הראשונה והעיקרית היא ירידה ברמת המוסר של כל האנשים, גם הדתיים, גם החרדים, גם החילונים, כמובן. כולם ירדו בכמה דרגות ממה שהיו. אז אם חילונים פעם היה להם גבול שלא היו רוצחים, אז היום המכות התחלפו ברצח. והחרדים שפעם לא איזו אפילו להוציא מילת גנאי מהפה, אז היום כבר נהיה אלימות ולשון הרע ולפעמים קצת מכות וכולי, עד שזה כבר מגיע פה ושם שמתחילים לראות כבר רציחות אפילו. לאט לאט הרמה מדרדרת. עכשיו תקחו בחשבון מהם הגורמים לזה. אני עכשיו אומר לכם רשימה של דברים שגרמו לזה. לפני בערך 15 שנה החליטה ממשלת ישראל להביא מיליון רוסים לארץ. בערך, לפי הנתונים שהרוסים בעצמם מוסרים, 80% מהם גויים, עם תרבות של גויים, וקרוב לוודאי שרוסיה זה המלאק, בגלל שכל האזור של אירופה, צרפת, גרמניה, רוסיה וכו', קרוב לוודאי, כמובן שאי אפשר לדעת, כל גוי וגוי אי אפשר לדעת עליו, אבל באופן כללי האזור הזה של המלאק זה שם. אז הרוסים לא הביאו בדיוק תרבות מאוד מאוד מתורבתת לארץ. זאת אומרת, הם היוו לארץ הרבה פשע, הרבה זונות שנכנסו לשוק העבדים. זאת אומרת, ממש הביאו אותם באילוץ. הם חשבו שהם באות לטפל בסקנים והכניסו אותם לכל מיני דירות, מכוני ליווי, והם לא יכולים לצאת משם כי זה הכל בשליטת העולם התחתון.
וכמעט כל מאיר בארץ נפתחו עשרות אם לא מאות חנויות חזיר, ועכשיו יש לך בתוך המדינה כבר דור שני של 800 אלף גויים מזרע עמלק שעכשיו גודלים בארץ, ואין מה שלא תעשה, יהודי וגוי זה לא אותו דבר. אז יש לנו עכשיו סרטן שמתפשט בתוכנו, כבר אין לנו שליטה עליו, אנחנו לא יכולים, אם לא יבוא משיח אז אנחנו עבודים, בגלל שהילדים שלנו והנכדים שלנו כבר התחתנו עם גויים והם אפילו לא ידעו על זה, כי הם גדלו בבית ספר ישראלי, מבטא ישראלי, עיצה ברית לכל דבר, סבתא שלה הייתה גויה והיא גויה ואנחנו לא יודעים את זה. זה בעיה שנייה. בעיה שלישית שיש היום בארץ, שרוב האנשים שעכשיו גדלו בדור הזה אין להם בכלל תורה, הם לא לומדים שום דרך ארץ, שום עבודה על המידות, גאווה, קנאה, כבוד, מוסר, אין להם אמונה בהשם, אין להם אמונה בתורה, הם לא מאמינים בשום דין ושום דיין, אז הם מרשים לעצמם לעשות מה שרוצים, מה שרוצים. הדבר הנוסף, תרבות הטלוויזיה בארץ. פעם, לפני 50 שנה, לא היה, אף במאי לא היה עושה סרט של מה שיש היום בטלוויזיה. קודם כל, כל הזנות שיש היום בטלוויזיה לא היה. אין, לא היו מרשים להראות כאלה דברים באף טלוויזיה מכובדת. אני זוכר שאני הייתי ילד, היה טלוויזיה שחור לבן, לא היה את הדברים שיש היום, צ'אנלים חופשיים, אנשים משלי, רואים את כל התואבה שבעולם, לא היה. לא היו מראים אחוז מהאלימות שמראים היום. לא היו מראים סרטים שילדים רוצחים חתולים ושותים את הדם שלהם וכתות השטן. זה אף פעם לא היו מרשים להראות בטלוויזיה כזה דבר. אפילו דרך אגב, שתדעו לכם שבארצות הברית, שזה המקור של כל הרע בעולם מבחינה תרבותית, ההשגחה על הטלוויזיה היא הרבה יותר חמורה מבישראל. זאת אומרת, מה שבישראל מראים חופשי בטלוויזיה, פה לא מעיזים להראות. למשל, פה לא יערו לעולם גבר מנשה גבר בטלוויזיה. זה נגד החוק. מי שיערה כזה דבר, יהיה לו בעיה גדולה מאוד פה. פה לא מרשים לקלל. אם יש בסרט כללה, שמים על זה צפצוף, בטלוויזיה הממלכתית. אם זה כבלים, תעשה מה שאתה רוצה, לא אומרים לך. אבל בטלוויזיה הממלכתית, הערוצים של הטלוויזיה, מישהו יגיד בשידור חי איזה מילה לא במקום, ישר יש צפצוף, קוטעים את זה. בארץ חופשים מקללים. מה שרוצים אומרים, אין להם שום בעיה. זאת אומרת, התרבות פה, שפה זה מרכז הרע, אצלנו בארץ כבר שבעתיים יותר חמור. וזה משפיע מאוד על האנשים, והופך את האנשים למפלצות, והאנשים האלה נהפכים לרוצחים, ולכן כל שעה יש רצח חדש, והמצב רק הולך ומחמיר. עכשיו בואו רגע נדבר על הרצח הזה הספציפי שהיה. אם אתם זוכרים, בשיעורים הקודמים, בעיקר בשיעורים שלי באנגלית, אבל גם בשיעורים פה בעברית, אמרתי לכם שבארץ נהייתה תרבות מאוד מאוד מסוכנת של עבודת אלילים ושמם בבות. יש בארץ חרדים או בעלי תשובה שהם בעצם עובדי אלילים. מה פירוש עובדי אלילים? תגיד לו להשתחוות לפסל, הוא לא יסכים. תגיד לו להשתחוות לצלב, ודאי הוא לא יסכים. אבל תגיד לו להשתחוות לתמונה של הבבא סאלי, הוא משתחווה ומנשק גם את התמונה ושם את זה בכיס כקמאה, וזה האלוה שלו. זה עוד אחד שנפטר והיה צדיק. רק בדור שלנו קמו המון המון בבות. כל בן אדם שלישי היום הוא בבא. כל אחד, הבבא הזה והבבא הזה והבבא הזה. מה זה פירוש בבא? פעם שהיית אומר בבא, היה בבא אחד, בבא סאלי. כולם ידעו, יש איש קדוש, לא אוכל בשר, 45 קילו, כולו מכוסה מכף רגל ועד ראש, יש לו רוח הקודש, אין על זה ספק. גדול בתורה, אין לו שום נגיעה בכספים, כספים לא עוברים לו ביד, הכל אצלו היה שיח חומרה. זה היה בן אדם שהיה ראוי להיקרא בבא, כי אז זה היה תואר הכבוד, היום זה הפך לתואר גנאי. עכשיו, מה קורה? אני אסביר לכם מה קורה. לכל בבא יש חצר. אצל האשכנזים זה אדמו"ר, אצל הספרדים זה בבא. בעצם זה עובד על אותו עיקרון. הוא עושה לעצמו חצר, הוא מקים לעצמו ישיבה, בית כנסת, מקווה וכל מה שצריך. יש לו שם תפילות בבוקר, בערב, לאט לאט זה מביא עוד אנשים. הוא נותן שם שיעורי תורה, מחלקים קלטות, לאט לאט זה הופך לחצר, כמו אצל החסידים, יש חצר עכשיו. עכשיו מה קורה? חלק מהדתיים של היום אין להם בכלל מושג כמה זה חמור לעבוד בני אדם. מה הפירוט? אפילו אנחנו מדברים עכשיו בהנחה והרב הזה הוא באמת צדיק, אותו בבא שמדברים עליו. אנחנו לא יודעים, לא, יש המון, נגיד שהוא באמת צדיק. הוא באמת,
נגיד שהוא באמת, רגע, נגיד שהוא, אני עכשיו מדבר באופן כללי, עוד אנחנו לא מגיעים למקרה שלנו. באופן כללי, נגיד שאותו בבא פלוני, מדובר על אחד שהוא באמת צדיק, הוא מלמד תורה, מלמד מוסר, משכנע את כולם לעזור למסכנים, הוא לא נוגע בכספים, הוא נקי, הכל אצלו 100%. אבל התלמידים שלו, כל אלה שמסביב וכל הציבור, מה שנקרא בימינו העמך, הם מפתחים תלות חזקה מאוד באותו צדיק. מה הפירוש? כל הזמן שוטפים להם את הראש שהוא כמעט כמו הקדוש ברוך הוא. הוא קורא מחשבות, הוא יודע עתידות, הוא גוזר גזרות, החיים ומוות זה בידו, אם הוא יגזור אז התינוק שלך שיש לו את המחלה הוא יתרפא מיד, ואם הוא יגיד לך לעשות ניתוח אז זה 100% מה שהוא אמר, כל מיני כאלה, פיתחו מין כזאת תרבות כזאת. ואז מה שקורה, חלק מהאנשים הם לא יודעים את הגבול, הם לא יודעים מה זה צדיק ומה זה השם, בשבילם השם והצדיק שניהם באותו קטגוריה. ואז מה שקורה, הם מפתחים תלות באותו בבא, ובפעם הראשונה שהבבא הזה אמר לו יהיה טוב ונהיה רע, בעצם באותו שנייה הם מתחילים לכפור בכל הדת, בגלל שמה זאת אומרת, איך הוא טעה, וזה מה שקורה. עכשיו למשל פה במקרה הזה, אני אמרתי לכם, אני לא מכיר את האיש, אני יודע שהוא נכד של הבבא סאלי, אני יודע שהוא יודע תורה, אני יודע שיש לו אלפי אנשים שנכנסו ויצאו אצלו, זה כל זה אנחנו יודעים מהתקשורת. אישית אף פעם לא נפגשתי איתו ואני לא יודע מי הוא, רק השם באמת יודע מי הבן אדם בשמיים. אבל אני רק רוצה לצטט ממה שאמר הרוצח המתואב. הרוצח המתואב אמר שהיו לו בעיות שלום בית, והוא כביכול הרב טיפל בהם, וכל העצות שלו לא הצליחו, וכנקמה הוא הלך ורצח אותו. עכשיו תמוה, אנחנו לא יודעים את כל הסיפור, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה נמשך, אנחנו לא יודעים איזה עצות הוא נתן לו, אנחנו לא יודעים אם זה המעורב עם כספים, אנחנו לא יודעים כלום. יכול להיות שאם היינו יודעים את כל ה... לכן אני באופן אישי, אני זהיר מאוד, אני לא אוהב להגיב על אירועים שאתה שומע קצת בתקשורת, כי תמיד מניסיון יש 80-90% שאתה בכלל לא יודע. אתה לא יכול לדעת כמה זה נמשך, כמה זמן התסכול שלו הלך והתגבר, זה יכול להיות עניין של חודש, זה יכול להיות שנה, זה יכול להיות 5 שנים, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהיה מעורב פה כספים, יכול להיות שהיה פה מעורב הבטחות. לפעמים יש כאן כל מיני עניינים, יש גם לרבנים האלה גבאים, והגבאים האלה הם לא בדיוק רבנים, ולפעמים מבטיחים דברים בשם הרב, ולפעמים גם גובים כספים, ואחר כך שהברכה לא מתקייבת, אז האנשים האלה רוצים את הכסף חזרה, ואז לא מחזירים להם, ואז נהיה פה איבה. יש כל מיני עניינים. הבנתם? לכן בואו רגע נעשה סדר בדברים. קודם כל, כל התרבות הזאת שיש בבות חייבת להיפסק מיד, למה זה יביא עלינו עוד הרבה אסונות. והקדוש ברוך הוא שלח לנו מסר. עם הילד, שבוע שעבר דיברנו, שחטו ילד, חתכו לו את האיברים כדי להראות לנו שיש לנו בעיה חמורה באחדות. גזענות, ספרדים, תימנים, אשכנזים, חסידים, העדה הזאת, העדה הזאת, לא מתחתן איתם, לא מכניס אותם לבית ספר. כל מיני גזענויות למיניהם שהם נגד התורה, זה היה המסר עם הילד. מה המסר עכשיו איתו? לא צריכים להיות גאון כדי להבין את זה, רואים, הקדוש ברוך הוא לא עושה דברים סתם. מכל הרבנים שבעולם יכלו לקחת איזה רב שהוא לא מוגדר כבבא. הקדוש ברוך הוא רצה לזעזע את הציבור, מספיק כבר עם תרבות הבבות וכל המלחמות של הבבא ההוא נגד הבבא הזה, והחצר הזאת נגד החצר ההיא, ומלחמות בעירייה וברשויות ובבתי כנסיות. מספיק עם זה, זה לא יהדות. זה לא יכול להיות שיהיה משה רבנו ויבוא קורח ועדתו וילחמו בו וישארו בחיים. לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא אמר, יש סמכות אחת. אתה רוצה עוד סמכות? נקבר באדמה. היום יש כל כך הרבה מלחמות, פוליטיקות, בקשרויות, זה כסף גדול. כל השחיתות הזאת שחדרה לדעת, היא עכשיו, היום אנחנו מתחילים לשלם את המחיר. עד עכשיו שתלנו שורשים רקובים, והם גדלו וגדלו וגדלו. עכשיו זהו זה. עכשיו הפירות הבאושים התחילו לצאת. תדעו לכם שכל מה שקרה עכשיו, השני רציחות האלה שהיו, זה רק ההתחלה. רק ההתחלה. לאט לאט יצא כל הלכלוך החוצה, פתאום יתקשרו, אנשים כותבים היום הכל באינטרנט, הכל היום בעילום שם. אז כל אחד מרשה לעצמו לכתוב, חלק מזה זה שקרים, חלק מזה זה אמת. לאט לאט תשמע למה היה ככה, וגם הוא אומר, וכבר היום ראיתי שכבר היה ניסיון לרצוח אותו כמה שנים לפני. מישהו ניסה לרצוח אותו, כבר נכנס לשם עם אקדח, וברגע האחרון תפסו אותו, ואחרי זה קראו למשטרה, והוא לא רצה להגיש תלונה נגד אותו אחד.
ושחררו אותו בסוף, הוא טען שזה לא נכון, זה רק היה איום, לא משנה, בקיצור, זה כבר מגיע למצב שברגע שמעורבים פה כספים גדולים, אתה לוקח סיכון גדול. אף אחד מהרבנים הוא לא נביא. מפה מתחילה הטעות של הציבור. עכשיו, הרבנים הם אשמים בזה שהם נותנים לציבור הרגשה שהם נביאים. הם לא נביאים. הם לא יודעים את העתיד. יש להם שכל מעל הרמה הממוצעת, הם למדו תורה, גמרא, יש להם ראש מפותח, ויש להם הרבה ניסיון חיים בגלל שהם שומעים אלפי סיפורים בחודש מכל הצרות של כל האנשים, ומחברים את התמונה, והם יכולים לתת לך עצה. להבטיח שההצעה הזאת תצליח, אין ביטחונות, זה רק בידי הקדוש ברוך הוא. אין אף רב בעולם שיכול להבטיח למישהי, מבטיח לך תוך חודש תתעברי, אין כזה דבר, ומי שעושה כזה דבר הוא על הגבול של להיות פושע. למה? כי כשזה לא קורה, מה קורה אחר כך? מה אומרים? הבטחת לי שיהיה לי בן, הבטחת לי שיהיה לי פרנסה, הבטחת לי שאני אמצא זיווג, ואז מה קורה? הרי הקדוש ברוך הוא הבוס של העולם, לא אותו בבא, אותו רב, ואז זה לא קורה, והוא הולך מלכלך בכל העיר, ולאט לאט זה מביאיש את הדת בעיני הציבור, ואחר כך משלמים מחיר כבד על זה. לכן עוד פעם, נעשה סדר בדברים. כל התרבות הזאת של הבבות חייבת להיפסק. הציבור, אם הציבור לא יפסיק את זה, זה לעולם לא יפסיק, בגלל שיש בזה כסף גדול מאוד. לפי מה שראיתי, פרסמו רשימה של כל מיני בבות בישראל, שכל אחד מהם יש לו עשרות או מאות מיליוני דולרים מזומן בחשבונות בנקים שלו בישראל. רק שתבינו, מאמריקה שאתה אומר למישהו יש 100 מיליון דולר, אז הוא עשיר, אבל יש כמוהו אלפים. מדינה קטנה כמו ישראל, שפתאום אומרים לך יש איזה 4-5 בבות שהם ברשימה של 100 העשירים הכי גדולים בארץ, וכל אחד יש לו 100 מיליון, 150 מיליון, 80 מיליון, אנשים צעירים בשנות ה-50 או ה-60 צברו כזה הון, אז יש כאן כמה שאלות שצריכים לשאול. שאלה ראשונה, קודם כל, איך הם עשו כל כך הרבה כסף? איך הם הצליחו לאגור כאלה סכומים? הרי חברות הכי גדולות שבארץ לא הצליחו לאגור כאלה, חברות ענקיות שאתה רואה אותן בכל פינה, לא הצליחו להגיע למצב שיש להם בחשבונות הפרטיים שלהם 100 או 150 מיליון דולר במזומן. בדרך כלל רוב החברות האלה כל הזמן חיות על הלוואות. הלוואה מפה ומשלמים ומלווים עוד פעם. בדרך כלל. טוב, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אם אתה מנהיג של ציבור ויש לך בציבור כל כך הרבה עניים, דהיינו, אברכים, אלמנות, בחורי ישיבה, והם נמקים, הרי אתם יודעים שבארץ יש מעמדות, יש את העשירים הגדולים שלא משנה להם מה יהיה היוקר ומה הכל, יש להם מספיק כסף, עשירים מאוד. יש את המעמד הבינוני שלאט לאט כמעט ונעלם לגמרי, כבר אין כמעט מעמד בינוני, יש או עשירים או עניים היום, ורוב העם הם עניים, נכון, זה נראה כאילו יש להם אוטו ואפילו נוסעים לחוץ לארץ, אבל תכלס הם עניים, כל דבר בחשבון, קניות, כל דבר צריכים לחשוב איזה מכנסיים לקנות, איזה נעליים, הכל בחשבון, זאת אומרת הם על הגבול של העוני, ויש המון שממש אין להם פת לחם. ראיתי מאמר פעם שחצי מיליון ילדים הולכים לישון רעבים כל לילה בארץ, חצי מיליון ילדים בלי אוכל, אין להם פרוסת לחם. יש אלפים של אלפים שנתמכים על ידי בתי תמחוי, שהולכים להם ארגזי אוכל, אין להם ממש כסף לאוכל. יש עכשיו בארץ המון שישנים באוהלים, למה זה? הם לא יכולים לקנות דירות. אף אחד לא יכול עכשיו להרשות לעצמו במצב שבארץ לקנות דירה היום. היום אדם אפילו יוצא מהאוניברסיטה, דוקטור, עורך דין, מה שלא יהיה, ייקח לו 50 שנה לקנות בית. דירה הכי פשוטה היום זה 300-400 אלף. מאיפה בדיוק יחסוך? עד שהוא ישלם, עד שהוא יתחיל למצוא עבודה, עד שהוא יתבסס, עד שיגיע לחסוך קצת כסף, הוא לעולם לא יוכל לקנות דירה. זה מה שקורה היום בארץ. עכשיו שימו לב, ברגע שהציבור שלך נמק, ובאים אנשים יום יום לפקוט לך על מצבם, ואתה נותן לאנשים האלה לסבול, ואתה יושב על 100 או 200 מיליון דולר בחשבון, זו בעיה חמורה, זה לא צחוק, זה מעורר עלינו דינים בשמיים, שלא תחשבו. זאת אומרת, מה? מה קורה? אז יש לך, יושבים לך תלמידים בישיבה, הם מקבלים 200-300 דולר לחודש, מזה הם צריכים לחיות, הם ממש, אין להם מה לאכול, ובסוף מתברר, פתאום מפרסמים בעיתון של פלוני אלמוני, לרב ההוא ולרב הזה, יש עשרות או מאות מיליוני דולרים שוכבים בחשבון, ובית פה, ובית שם, וזה, ובחוץ לארץ. זה דברים שמעולם לא היו, לפני דור שניים, בדור של הרב כדורי, בדור של אבא סאלי, לא היה, אף אחד מהרבנים לא היה מיליארדר.
מלבד האדמור מגור, שהם עשו את הכסף שלהם ביושר, לא מתרומות. זה משפחה שבשושלת, היה להם נדלן הרבה, והם קנו, הם קנו בתל אביב שהכל היה ביצות, והכל נהיה שווה מאות מיליוני דולרים, אז הוא התעשר, אבל זה לא מתרומות, זה לא שעכשיו הוא הלך, אסף מאנשים כספים, ומזה הוא נהיה מיליונר. אבל היום, פתאום, כל אחד יש לו כבר חצר, חשבונות בנק, חשבונות בנק בחוץ לארץ, כל מיני דברים, וזה גורם לנו היום בעיה רצינית מאוד, בגלל שהחילונים שכבר רוצים לבוא לשמוע, ברגע שהם קוראים כל 10 דקות מאמר כזה בעיתונים, כל הלשון הרע, שומעים ככה, שומעים ככה, אז הם לא רוצים להתקרב לדעת. כי זה, אם זה הרושם של הדעת, זה מה ש... לכן התורה הייתה מאוד, תורה מאוד הזהירה על חילול השם. אני שוב חוזר, אני לא יודע שום פרטים על הנרצח. לא יכול להגיד לכם עליו שום דבר רע או שום דבר טוב, לא מכיר, לא יודע. אני שומע סיפורים לכאן ולכאן, סיפורים יש בלי סוף. גם אי אפשר לדעת מה מהסיפורים אמת. אל תהיו טיפשים ותמימים. מה שאנשים פרסמים, מה שעיתונאים פרסמים, ברוב המקרים זה הכל בלוף. ולפעמים זה 80% בלוף. הם לוקחים משהו שהוא אמת ומלבישים על זה הגזמות וכל מיני צ'יזבטים. אי אפשר לשפוט אדם לפי מה שמפרסמים עליו בעיתונים ובטלוויזיה, למרות שזה נראה מאוד מאוד מסריח. מה שמראים עליו זה נראה נורא. אני רק אומר באופן כללי, בכלל אני מדבר על התרבות הזאת. התרבות הזאת שעומדים שעות בתור בשביל לקבל ברכה, שעומדים בחום 3 שעות, 4, והולכים לכל מיני קברות צדיקים בארץ ובחוץ לארץ, זה לא דברים שהיו אמורים להפך לעיקר היהדות. התורה זה עיקר היהדות, הלימוד, ההלכה, זה היהדות. פתאום היום נהיה הכל צ'יזבטים, הוקוס פוקוס, תלך לקבר של ההוא בבולגריה ובאומן ושמומן וככה וזה ופולין, ופתאום יהיה לך ישועות, ובנו מזה מין תרבות, זה ממש על הגבול של עבודת אלילים. וזה לא היהדות. אסור ללכת לאומן? לא, לספרדי ודאי שאסור. אשכנזים שהם חסידי ברסלב צריכים לעיין. לספרדי ודאי שאסור. אין לספרדי שום היתר. יש השפעה לבן אדם שנפטר על אנשים שחיים בעולם הזה? איזה סוג של השפעה? לפעמים יש, ודאי. אה? ודאי, כתוב מפורש, עד ששלמה המלך לא אמר את שמו של דוד המלך, לא נפתחו שערי בית המקדש. כל הזכות שלו היה של דוד המלך. ודאי, רואים שאנשים יש להם זכות. ואני גם מכיר הרבה היום בימינו שהם לא בסדר, אבל הסבות שלהם היו אנשים קדושים, ורואים מפורש שיש לאנשים האלה ברכה בחיים. השפעה שהם יכולים, אחרי שהם נפטרו, יש להם איזשהו השפעה של בן אדם. לא השפעה כאילו זכויות ודברים כאלה. זה לא השפעה ישירה שלהם, זה מה שמשמיים מגלגלים. הרבה פעמים שאחרי שמישהו ממשפחה נפטר, מנהיג משפחה, ראש ציבור, אז משמיים מגלגלים אחרי זה כל מיני דברים שיקרו כתופעת שרשרת. למשל, אם היה אדם עשיר שהיה מממן הרבה אנשים ועכשיו הוא הסתלק מהעולם, אז עכשיו מתחילים להזיז הרבה דברים אחרי פטירתו, בגלל שאי אפשר להשאיר את המצב עכשיו ככה. אם אני עכשיו יושב ומלכלך על בן אדם מסוים שנפטר. כן. יש לזה להשפעה, זה לא... אדם יכול לעשות... הוא עצמו לא בא לעשות לך כלום, משמיים אתה מקבל את העונש. כל מי שמדבר אחרי הצדיקים, אחרי מיתתן, אחרי שמתו, זה עבירה חמורה מאוד. גם לטוב וגם לרע. לטוב מותר לדבר, מותר לשבח צדיקים אחרי שנפטרו. אבל הרע... תדע לך, רוב המקרים שאדם בא, הוא מדבר טוב, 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 בסוף הוא גם אומר אבל. בסוף הוא אומר איזה משהו רע, בדרך כלל. אבל נגיד שעכשיו האדם בא, דיבר רק טוב, אז הוא לא עשה עבירה. מה רע בלשבח צדיקים? הרי כל העולם, כל התורה מלאה בלשבח את אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו משבחים את כל האמוראים והתנאים וכו'. זאת אומרת, אין בעיה בזה. זה אין בעיה. אבל ההשפעה לבוא להגיד שהוא יבוא ויתנקם בך, גם זה מצוי, אבל זה לא, זה עוד פעם, זה לא שולחן ערוך. זה כל הדברים האלה יכולים, לפעמים מקבלים רשות משמיים, אין החינמי, אבל באופן כללי הנקמות והעונשים זה הכל מהקדוש ברוך הוא. לא, הקדוש ברוך הוא לא צריך. דרך אגב, יש ראיה שהיה אחד שקראו לו נבות הכרמלי. נבות הכרמלי, היה לו כרם, היה מלך אחאב ואשתו הייתה איזבל, ומה שקרה, היא המרידה, היא הציסה את בעלה אחאב שהיה מלך רשע מאוד,
שיקח את הסדר, את הקרם של הנבות הזה, והוא באמת עשק ממנו את הקרם, ובסוף גם רצח אותו. זה מכאן בא הביטוי הרצחת וגם ירשת. גם אתה רוצח את הבן אדם, גם אתה לוקח לו. בקיצור, אחרי שהוא מת, הנבות, הוא הגיע לשמיים, הוא היה צדיק, הנבות הזה. והקדוש ברוך הוא אמר, מי בשמיים הכריז, מי מוכן ללכת להתנקם באחאב, לקחת את הנשמה של אחאב מהעולם, להתנקם בו. ומי התנדב? זה הנבות הזה, שהוא היה נמצא בגן עדן. אז מכאן חז"ל אומרים לך, תראה מה זה בן אדם. בן אדם כבר היה צדיק, רצחו אותו, הגיע לגן עדן כבר. עכשיו עוד הוא חושב ללכת להתנקם במלך שרצח אותו וגנב לו איזה אדמה, איזה כרם. תראה מה זה, תראה המידות של, המידות של אדם שכבר אפילו בעולם הזה נחשב לצדיק, יש לו זכויות, שמר מצוות וכו' וכו', עכשיו הוא בגן עדן. מה הוא רוצה, על מה הוא חושב לבוא ולהתנקם? שומעים? מכאן אתה רואה, דרך אגב, אם אתם זוכרים, לפני 10 שנים בערך היה את הדיבוק. הייתה איזו אישה מדימונה, ויום אחד פתאום היא נשכבה על המיטה ועם הגרון שלה התחיל לדבר בעלה בקול של גבר. יום אחד היא נשכבה על המיטה ומהגרון שלה פתאום יוצא קול של בעלה, זה שנפטר. עכשיו איך הוא מת? הוא היה אלכוהוליסט. יום אחד הוא הלך לישון, הוא הקיא בזמן השינה ונחנק. כשמקיאים בזמן השינה זה מאוד מסוכן, כי אתה לא מרגיש ואתה נחנק. אז הוא נחנק תוך כדי שינה, הוא היה בן 40 ומשהו, צעיר. בקיצור, אחרי שהוא מת, הוא נכנס בה כדיבוק. מה זה דיבוק? שנכנסים שתי נשמות באותו גוף. יש כבר נשמה ונכנסה עכשיו עוד נשמה. אז עכשיו יוצא שכאילו יש שני טייסים על מטוס אחד, ויש רק הגה אחד. אז אם הראשון יושב, הוא מסיע לכיוון ישראל. אם השני חטף את ההגה, הוא מסיע לכיוון איראן. תלוי מי הטייס. אז עכשיו, שהיא מדברת, הוא שותק, כי אי אפשר שניים שיפעילו את מטרי הכל. הנשמה אחת מפעילה. שהוא מדבר, הוא מבטל אותה. מה קורה? בכל פעם שהוא היה מבטל אותה, היא הייתה כזה נשכבת, עוצמת עיניים, ואז מהגרון שלה מתחיל לצאת קול של בעלה. עכשיו, אני, יש לי כתבה ענקית, ככה שני עמודים שלמים, מעיתון ידיעות אחרונות, חודש לפני שהרב בצרי הלך והוציא את הדיבוק כביכול מהאישה הזאת, חודש לפני כבר ראיינו, זאת אומרת, אחרי הדיבוק, אבל עכשיו הולכים חודש אחורה, ראיינו את הבן של האישה הזאת שהיה לו שער ארוך, קשת בשערות, עגילים, חילוני גמור. ראיינו אותו על מה, איך זה התחיל הכל, ואז הוא סיפר שחודש לפני שהרבנים הגיעו לבית עם השופרות והוציאו את כל הדיבוק, כבר חודש לפני הוא היה מדבר איתו, הנחת תפילין היום, אז זה ככה, תפתח לי את החלון, אני רוצה לצאת. זאת אומרת, כבר חודש היה, הם היו מדברים עם האבא חודש עד שמישהו יפנה אותם לאיזה רב, והרב הזה קרא לרב בצרי, וככה התחיל כל הטקס הזה וצילמו את זה לאינטרנט. עכשיו מה קורה? האישה, הבעל הזה נכנס בתוכה, ובתוך כדי הדיבוק שואלים אותו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לשתות. מה הוא מבקש? הוא רוצה לשתות אלכוהול. זאת אומרת, שימו לב, דבר מאוד מעניין. הבן אדם מת, הוא עוד לא הגיע לגיהנום. אם הוא היה עובר את הגיהנום, הוא לא היה רוצה אלכוהול, כי הגיהנום מנקה את כל הרע שיש בתוך הנשמה. הוא עכשיו נמצא במקום שנקרא כף הקלע, שהתורה אומרת, ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע. הוא היה מחלל שבת, אלכוהוליסט, זה, כל מיני, לא מברך, אוכל מה שבא לו, חילוני גמור. אז עכשיו הוא גמר בכף הקלע. עכשיו נתנו לו רשות להתגלגל בתוך הגוף של אשתו, ועכשיו שימו לב איזה דבר זה, בתוך כדי ככה שהרבנים באים, תוקעים בשופרות, קוראים תהילים, בוכים, מה הוא מבקש? לשתות וודקה. זה מה שהוא מבקש. מה אתה רואה פה? שכל עוד האדם לא נכנס לגיהנום, הוא נשאר אותו רשע, לא יודע, שום דבר לא משתנה אצלו. למשל, פעם היינו בסמינר לפני 4 שנים, והמרצה שם אמר שחיים נחמן ביאליק קיבל 50 שנה בכף הקלע. כשהוא היה ילד, הוא היה חרדי, היה דתי, הוא גדל, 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 עזב את הקליפה, את הדת, ונהיה חילוני, ומת חילוני. אז שאלו למה הוא, עשו לו סיאנס, ובסיאנס הוא אמר שהוא קיבל 50 שנה בכף הקלע.
אז איזה מרצה אחד סיפר בהרצאה של גלגול נשמות את הסיפור הזה. היו שם כמה קיבוצניקים. הקיבוצניקים לא עשו חשבון, אמרו בוא נלך נעשה לו סיאנס, נראה אם זה אמת. לקחו לוח, כתבו את מה שכתבו, הביאו כוס, נרות, והתחילו לקרוא לנשמה שלו והוא הופיע. באמת אמיתי? אמיתי, חיים נחמן ביאליק. כן, הם קיבוצניקים, לא בדיוק יודעים, לא ידעו תורה בדיוק. הלכו, עשו את זה. זה איסור חמור, אסור ליהודי לעשות סיאנס. כל אחד יכול לעשות את זה. כל אחד יכול לעשות את זה, אבל זה מאוד מסוכן. בקיצור, מה קרה? הם קראו לו והוא בא. אומרים לו, הרב שם למטה במלון בהרצאה אמר שקיבלת 50 שנה בכף הקלע, האם זה נכון? אז הוא אמר להם, נכון, הוא צודק, אבל תגידו לרב שהשנה יצאתי. זאת אומרת, הסיאן שהרב דיבר עליו היה לפני כמה שנים. וזה היה בדיוק 50 שנה מפטירתו שהקיבוצניקים עשו את זה. הוא אומר, תגידו לו שהשנה יצאתי ועכשיו עברתי לגיהנום. אז, אז שאלו אותו, כן, אז, כי גיהנום זה מתחיל לנקות. עד עכשיו לא היה ניקיון, רק עונש. עכשיו מתחיל ניקיון, גיהנום זה ניקיון, זה כמו ניקוי יבש על אש, כמו שצורפים את הזהב באש. אז אמרו לו, על מה קיבלת 50 שנה? הוא אומר, כל פעם שבגדתי באשתי קיבלתי שנה. זאת אומרת, יוצא שהוא בגד, לא, יכול להיות שהייתה לו רק חברה אחת מהצד, אבל הוא היה איתה 50 פעם. אז על כל פעם הוא קיבל שנה. שומעים? עכשיו, על העבירות האחרות, עכשיו הוא מתחיל לשפט בגיהנום. זאת אומרת, תשמעו טוב, זה לא משנה, גם אם הקיבוצניקים האלה הוסיפו וגרו, אי אפשר לסמוך על סיפורים של אנשים. אבל הדברים האלה ודאי קיימים, בגלל שזה לא אחד, שניים מספר, זה מיליונים. מיליונים עושים סיאנסים, מדברים עם נשמות. יש סיאנסים שנכנסו להיסטוריה. נכנסו ממש משנת 1917, 1908, לפני 100 שנה, שכתובים אותם בספרי המדע אפילו. זאת אומרת, על אונייה שהתרסקה, והקפטן של האונייה, חשבו שהאונייה התרסקה ככה, ובאמצע מידיום פתאום הופיע הקפטן וסיפר באמת מה קרה, השמן התפוצץ, הצינור שמן, והאונייה נשברה באמצע, ואז עשו חקירה מחדש, וגילו שבאמת בסיאנס מה שהוא אמר זה באמת מה שקרה. ועד עכשיו פרסמו נתונים לא נכונים. זאת אומרת, יש לי בהרצאה של חיים אחר המוות הרבה דוגמאות. אבל זה דבר ודאי דבר שקיים, והראיה זה החלומות. מי מכם לא חלם על מישהו שנפטר, שבא אומר לו דברים ונותן לו אינפורמציה ואומר כאן הכבטי את הזה? יש איזה גוי שאבא שלו כתב צוואה שהוא נותן את כל הכסף שלו לבן אחד, והיו עוד שני בנים. השני בנים האלה לא הבינו איך זה יכול להיות שאבא נתן הכל לבן. מה, לפני, לקראת סוף החיים היינו ביחסים טובים איתו, זה צוואה ישנה, אבל לא היה להם הוכחה. יום אחד האבא הזה בא לבן שקיבל את כל הכסף ואת הבית והכל, אמר לו, תשמע טוב, יש צוואה שאני השארתי יותר חדשה ממה שאתם קראתם. הם נצאת בתוך המעיל, תפרתי את זה בתוך הביטנה, תקרא את הביטנה ותוציא משם את הצוואה האמיתית שלי. ואז הלכו לשם, פתחו את זה, ובאמת הוא כתב צוואה שהוא חילק הכל ביניהם שליש, והביאו את זה לבית משפט, ובזכות זה חילקו מחדש את הרכוש. מה אתה רואה פה? שיש לפעמים למתים רשות והם באים אומרים אינפורמציה. למשל, פעם היה לי איזה אחד בהרצאה שהוא סיפר שחבר שלו נהרג או נפטר, לא זוכר בדיוק מה, הוא בא לו בחלום ואמר לו, יש בבית שלי ספר חשבון שלקחתי בכיתה ו' מחבר שלי לכיתה ומאנישים אותי קשה על זה עכשיו. לך בבקשה תחזיר את זה לבן אדם כך וכך. הוא בא לבית, דופק בטל, האמא אומרת, מה, כן, מה באת? הבן שלי כבר נפטר, מה באת? אומר, בגלל זה בדיוק באתי. יש לי כאן ספר חשבון בזה, על המדף, לא רצה להגיד לה חלום, לצייר אותה, אז היא באמת מצאה את הספר חשבון הזה, הוא לקח, החזיר את זה למישהו שהיה בכיתה שלהם, ואחרי תקופה הוא בא, אמר לו, נחה דעתי, תודה רבה. זאת אומרת, רואים מציאות כזאת שהנפטרים באים, הם נותנים דברים בחלום, לוקחים דברים, מבקרים בבית, לפעמים מבשרים בשורה, לפעמים באים לבושים בצבע מסוים. זה גמרות מפורשות, דבר שהוא כבר בגמרה, אי אפשר לערער על זה, קיים, לא קיים, זה מציאות. כן, יש עוד שאלות? כן. בוא נגיד, יש לי עכשיו, אמרת מה שחב לה, שהיה לו לפני הרבה זמן שהוא היה צריך להחזיר לו. נגיד, יש לי דברים, נגיד, לפני זה 10 שנים, אני אענש על זה בעתיד? אם לקחת את זה לפני שהיית בר מצווה, לא. אם לקחת את זה אחרי שהיית בר מצווה, כן. אבל
זה לא גניבה, זה כאילו הביא לי את זה ולא החזרתי לו, כאילו באתי לפה אולי נגיד זה מה... אז באיזשהו שלב זה נהפך לגזל, אתה מבין? זה לא שהלכת גנפת ממנו, לא החזרת, כתוב וישיב. יש חיוב להשיב את כל מה שלא שייך לך. זה נהנה שזה בארץ הבית שהוא עשה את זה. אם הוא היה בכיתה בית הוא לא נהנה של זה, כאן אני אמרתי כיתה ו', לא כיתה בית. כן. עכשיו נגיד מישהו מת, נכון? עכשיו הוא צריך להביא לך את הירושה שלו, ויש שלושה בנים, והוא רק מביא לו את זה. עכשיו הבנים האלה מסתכלים עליו, הוא יכול לחלק את זה ביניהם? כן, הוא יכול, אבל בדרך כלל לא כדאי לעשות את זה, כי זה לא היה רצון המת. זה לא היה רצון המת, אבל מבחינת הדין מותר לעשות את זה. למה? אחרי שאתה נתת לי מתנה, אתה לא יכול לקבוע לי מה לעשות במתנה, אלא אם כן עשית לי תנאי לפני. אם אתה אומר לי, תשמע, אני נותן לך $1,000 בתנאי שתעשה בזה א', ב', ג', ואני מסכים, אני מחויב לעשות את זה. אבל אם אתה נותן לי את זה ורק אחרי זה, למחרת אתה מתקשר, בואי לכסף שנתתי לך, תעשה רק ככה וככה, כבר לא מחויב לשמוע לך, כי כבר קניתי את הכסף לעצמי. ברגע שבאת נתת לי מתנה, זהו זה, עכשיו זה כסף שלי ואני עושה בזה מה שאני רוצה. הבנת? אבל ברגע שאתה נותן לי את זה מתנה על תנאי, אז אני התחייבתי על התנאי, זה כמו הסכם. לכן, אותו דבר פה, אם אבא אחד הוריש לאחד הבנים את הכל, והוא רוצה להיות בסדר עם שאר האחים, הוא מחלק להם, זה מותר לו, בגלל שזה כסף שלו עכשיו. אתה לא, ברגע שזה שלך, זה שלך. רק מה? צריכים לחשוב פעמיים, בגלל שזה לא היה רצון הנפטר. אם הנפטר היה רוצה לתת לשאר הבנים, אז היה נותן להם. אתה רואה מפורש? אתה רואה מפורש, הוא נתן למישהו אחר. לפעמים אפשר לפתור את זה בלתת להם קצת ולסגור עניין, אתה יודע, כאילו אני בכל זאת לא חייב לכם. אתה מבין, ככה הנקודה פה. בכל אופן, זהו, זה מעיקר הדין מותר, רק לא מומלץ, כי אם הבעיה, אז הוא היה רוצה, הוא עושה את זה מעצמו, כן? בכל אופן, תשמעו טוב, רק נסכם את מה שהתחלנו בו. אתם, מה שלא יהיה, וכל אלה ששומעים אותנו בבית, לפעמים לא כל כך אנשים מקבלים את מה שאני אומר, אבל אין פה ספקות. זה לא יהדות. כל תרבות הבבות וכל הקבלת קהל ושמים מודעות בעיתונים, צדיק בלעיר וכולם עומדים כבר בתור וסוחרים מקום, זה לא יהדות. חייבים להפסיק עם הדברים האלה, להפסיק. כל אדם צריך שיהיה לו רב שהוא שואל אותו בהלכה, שהוא אדם ירא שמיים. עכשיו תראו, אם הרב שלך יודע הרבה תורה ואתה רואה במו עיניך שהוא אדם מושחת, לא עבד על המידות שלו, הוא לא צנוע עם נשים, דבר איתם בצורה כזאת חילונית, אני יודע מה, הוא מנבל את הפה שלו, עצבני, רב, כל הזמן, כל בן אדם שני הולך איתו בוויכוחים, הוא לא מתנהג יפה לאשתו ולילדים בבית, זה לא אדם קשר. אז השולחן ערוך אומר שאסור ללמוד תורה מאדם שאינו אגון, אף על פי ששומר תורה ומצוות, ומלמד תורה ומצוות, זאת אומרת, הוא מלמד אותך את הדברים האמיתיים, שמור שבת, תפילין, כל מה שצריך. אבל הוא לא בן אדם הגון, אסור ללמוד ממנו תורה. לא אמרתי שהוא צריך להיות הבבא סאלי, כן? במיוחד לא בדור הזה. אבל מה פירוש אדם לא הגון? מערים על אנשים בכספים. תתנו, למשל, אני אתן לכם דוגמה. היה זה אחד מאוד מפורסם בארץ. אם אני אגיד את השם שלו בתוך שבוע, אני כבר לא אהיה בחיים. זה אין ספק בכלל, כי יש לו צבא של עבריינים שמוכנים למות בשבילו. אבל הוא... הם עשו לעצמם מין כזו מאפיה שמוציאים מיליוני דולרים מאנשים במרמה. אין דבר יותר קל בעולם מלהוציא כספים מיהודים שהם בצרה גדולה והם מדוכאים וחרב עליהם עולמם. כי אנשים כאלה הם מאבדים שיקול דעת והם יתלו בכל דבר שרק אפשר, הם יתלו תקווה. למשל, ראיה אבא של גלעד שליט. יש אדם יותר מסכן מהיהודי הזה, רץ ממקום למקום, רץ לרבנים, רץ לשמאלנים, רץ לערבים, כל איפה שהוא רק יכול להשתדל, הוא משתדל. מאיפה יבוא עזרי, כן? הוא במצב כזה, מאין יבוא עזרי? עזרי מהם הרבנים, עזרי מהממשלה, עזרי מהצבא, עזרי מהערבים, איפה שהוא רק יכול הוא משתדל. עכשיו, תארו לכם שיבוא אחד ויגיד לו, ינצל את המצוקה שהוא נמצא בו. הוא במקרה נראה לי אדם שקול, אבל יש היום הרבה אנשים קלי דעת ויש להם גם קצת חסכונות. יבוא ויגיד לו איזה בבא מסוים, תן לי $150,000 והבן שלך תוך 30 יום משתחרר, הבטחה.
יש סיכוי גבוה מאוד שאם יש לו את הכסף, נאמר שהוא חסך הרבה כסף בחיים שלו, הוא נותן את זה לרב הזה בלי חשבון בכלל. רוב המקרים הבן אדם ייתן אם יש לו. כבר ראיתי מקרים שאנשים מכרו בתים כדי לתת במצבים כאלה. עכשיו מה קורה? אני שואל אתכם שאלה. בעוד חודש, תקשיבו לי טוב, בעוד חודש שלא ישתחרר, מה יקרה? תקשיבו טוב, מה קורה לאותו אדם? קודם כל הוא פיתח תקוות בבני אדם, והרי דוד המלך הזהיר אותנו, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. הוא בעצמו יכול להושיע את עצמו. אתה רוצה שיושיע אותך? תצא רוחו, ישוב לאדמתו. ברגע אחד הנשמה שלו יוצאת, הוא נופל לעפר, חוזר לחול. מה אתה תולה תקוות באנשים? זו בעיה חמורה מאוד לתלות תקוות בבני אדם. כן, וגם כן כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. כמה שאתה מצפה יותר, ככה המכה יותר כואבת. כמה שמעלים אותך יותר ברושר ואתה פושט רגל, הכאב יותר גדול. אם היה לך 200 דולר בבנק ופשט הרגל, לא נורא. אז הגעת לאפס או למינוס. אבל אם היה לך מיליונים והתרסקת, הכאב הרבה יותר גדול. כן, העלו אותך גבוה ואז ריסקו אותך יותר מגבוה. בקיצור, אדם כזה עכשיו יתקשר, יגיד, נתתי 150 אלף דולר, תחזירו לי את הכסף. מה אתם חושבים יקרה? פעם ראשונה השמש יענה לטלפון, ומה הוא יגיד לו? הרב בחוץ לארץ, הרב לא יכול לבוא לטלפון, הרב באמצע שיעור, אני הודיע לרב. פעם שנייה כבר יסמנו אותו, פעם שלישית הוא כבר יהפך למטרד. ואז יש כל מיני אנשים לא הגונים מסביב לבבות האלה. בואו נצא מתוך הנחה שהבבות עצמם הם בסדר, אבל אלה שמסביבם, למשל הרב כדורי, היה איש צדיק, קדוש, מקובל, לא היה עליו ספקות. הוא היה בן אדם רציני מאוד מהדור של הבן איש חי, הוא היה ילד בדור של הבן איש חי. אתה מבין, מהדורות שפעם כמעט כולם היו צדיקים. מי שלמד תורה באמת היה צדיק. מה עשו מהרב כדורי? קמאות, הבטחות, הושיבו אותו על מסעית, לקחו אותו בחוצות העיר, הושיבו אותו על גג של איזה אוטו, אוטובוס כזה. עשו על הגב שלו מיליונים. כל המסכנים שבאו לבקש ממנו ברכות וגזרות וכל מיני דברים, הוא היה יושב בפנים, בן אדם בן 105, 107, בקושי מחובר לעולם, בקושי שומע, בקושי רואה. זה לא פשוט, בן אדם בגיל כזה, כן? והיו מחזיקים לו ככה את הידיים, אני במו עיניי ראיתי מה הולך שם, היו מחזיקים לו ככה את הידיים, כל חצי דקה הוא היה הולך צעד, בקושי היה יכול ללכת, מה? ובחוץ עומדים כל מיני אנשים לא הגונים ועושים מיליונים על הגב של הצדיק. זאת אומרת, יושבים שם 40-50 איש מחכים להיכנס, 3-4 שעות המתנה. פתאום בא עשיר, נותן 1,000 שקלים, נכנס מיד, אין תור. זה נותן, נו, ככה כמו במועדונים, להבדיל, אצל הגויים, אתה דוחף לקושי 20 דולר, 50 דולר, מיד פותחים לך את החבל, כן? ככה זה נהיה שם. הצדיק עצמו, הוא לא ראה פרוטה מהכסף הזה. סביר מאוד להניח שהוא אפילו לא היה מודע לזה שזה קורה. לא מודע לזה, הוא לא בעולם שלו, הוא גם לא מכיר שיש כזו שחיתות. זה לא בעולם שלהם, הם לא גדלו בעולם כזה. וזה מה שקורה. בקיצור, היה איזה אחד, שהיה איזה ילד פה בברוקלין שעומד למות כל יום מהמחלה, לא עלינו. ההורים שלו זוג חילונים, באו מישראל לארצות הברית, מסכנים, היו בפילדלפיה שם, וממש הם כבר כמה חודשים לא עובדים, לא האבא, לא האמא, הם יושבים ליד המיטה של הילד. ילד, לא יודע, בן 7, 10, 8. בקיצור, החבר שלי היה באותה תקופה שכן שלהם בבניין, אז נהייתה ביניהם ידידות. החבר שלי היה לו קצת כסף, אז הם אמרו שזה אותו בבא, אותו אחד, השמש שלו אמר שאם הם ישלחו 10,000 דולר לארץ, הרב מתחייב שתוך חודש הוא יהיה בריא לגמרי. יש כאלה דברים? ככה היה, מעשה שהיה, ואני הייתי מעורב בזה. אז החבר שלי מתקשר אליי, אומר לי, מה אתה אומר על זה? אמרתי לו, רובה פרח, שטויות, אף אחד לא יכול לקבל כאלה הבטחות, אין כזה דבר, במיוחד לא בדור הזה, שכח מזה. אומר לי, תשמע, אבל הם מבטיחים, הם מתחייבים. אמרתי לו, בוא נעשה הסכם, תתקשר אליהם, תגיד להם, לא תיתן להם 10,000, תיתן להם 30,000 על תנאי שהילד יבריא. תשים את זה ביד של צד שלישי, איזה רב שאתם שניכם סומכים עליו,
ניתן לו 30 אלף דולר מזומן מחר. תגיד לה, אם הילד יצא מהבית חולים, לכו קחו את הכסף. אם הילד לא יצא מהבית חולים, לא תקבלו כלום. תראה שהם לא יסכימו, אמרתי לו. אומר לי, למה? הם צריכים להסכים כזה דבר. פי שלוש. הוא בטוח. אמרתי לו, זה העובדה שהם לא בטוחים. זה רק דרך להוציא לך את הכסף. מה יגיד לך? אולי? אולי לא תיתן כלום. אומר לי החבר שלי, טוב, תן לי להתקשר. מתקשר, אומר לי, צדקת. אומר לי, לא, צריכים לתת, זה בזכות זה תהיה הברכה, זה פדיון. בסדר, מסבן אותו. אמרתי לו, נו, אז אני אמרתי לך, למה אתה צריך לבדוק את דבריי? אני כבר יודע איך הדברים האלה עובדים. אז הוא אומר לי, תשמע, אני מצטער, כבר שלחתי את הצ'ק לפני שטלפנתי אליך. קיוויתי שעשיתי את הדבר הנכון, ואז פתאום התחלתי ככה להסס. אמרתי לו, מתי? אומר לי, בערך לפני שבוע. אמרתי לו, טוב, אולי זה רק הגיע, ועד שפורעים צ'ק מישראל לפה, זה לוקח גם הרבה זמן, אתה עדיין יכול לעצור את הצ'ק. תוך כדי כך שהוא היה מתלבט אם לעצור את הצ'ק או לא, לא עברו כמה דקות והילד כבר בכלל היה מת. כל הזמן שהיינו מתווכחים, הילד כבר נפטר. ואמרתי לו, מה אתה תולה תקוות בבני אדם? לא עדיף להיכנס לחדר ולצרוח בבחיות לקדוש ברוך הוא? אם זה לא עזר, אז לא עזר. אבל אתה יודע שעשית את המקסימום. של מה צריך ללכת? לעמוד בתור, אדרבה, לפעמים הקדוש ברוך הוא כל כך כועס עליך, שאתה עומד בתור ותולה תקוות בזה, אחד רק בגלל שיש לו זקן, ואתה בכלל לא יודע מי הוא, ואיזה חבר משך אותך, בגלל שזה כבר נהיה באופנה עכשיו שכולם הולכים לרב פלוני אלמוני. הקדוש ברוך הוא כל כך כועס עליך, שאתה כזה אפס, שאתה באמת עד כדי כך נתון להשפעה ועובדים עליך בעיניים, ועד רבה, הוא רצה לעזור לך, ועכשיו לא עזר לך. רק בגלל שתלית תקוות באותו פלגמט. שומעים? זה מה שקורה היום, תדעו לכם. לפעמים זה לא רק שזה לא מועיל, לפעמים לא מועיל, לא מזיק. הלכת, בזבזת הזמן, נגמר. לפעמים בגלל זה נענשת. תדעו לכם, זה לא פשוט, זה לא, יש שני צדדים פה למטבע. שתגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, חס וחלילה, אתה יודע למה זה קרה לך? אתה יודע למה פיתרו אותך? אתה יודע למה נשבר לך השידוך? בגלל שתלית תקוות באותו אחד. אני אומר לכם, היה פעם איזה אדם מושחת, שאני זכיתי לגלות את פניו, ופרסמתי אותו, האמת, אני לא פרסמתי אותו, אני רק סיפרתי למישהו אחר שזה עוד רב, ואותו אחד הלך ועשה רעש והסגיר את עצמו לכל הציבור. לפעמים שאתה הולך וצועק, בסוף אתה, איך אומרים, יורה לעצמך ברגל. ואז היה לו את אחד החסידים של אותו מושחת אמר לי במילים האלה, זה היה בן אדם שלומד בישיבה, לא איזה אחד ברחוב שלא יודע לפתוח ספר, אומר לי, אני לא מעניין אותי כלום, כל מה שתראה לי לא מעניין אותי. הוא אומר לי, לאכול חזיר מבחינתי אני אוכל. שומעים? 10 שנים אחרי זה הוא גילה באמת מי הוא, אבל הלכו לו 10 שנים מהחיים. 10 שנים הוא היה עובד אלילים. ולסיום, לסיום, אני אגיד לכם רק משפט אחרון, הרמב"ן, אתם יודעים מי זה היה הרמב"ן? בקצרה, אם תיקחו את כל הרבנים בעולם ביחד, לא יגיעו לרמה של הרמב"ן. רק שתבינו מי זה היה לפני 750 שנה, רבי משה בן נחמן, אחד מגדולי המקובלים, ומפרש התורה, מפרש התלמוד, ענק, ענק הענקים. הרמב"ן, כתב ספר שער הגמול שמדבר על עולם הבא, תחיית המתים, ביאת משיח. ושם הוא כותב בפרק הראשון דבר שמי שלא מבין מזדעזע. מי שמבין זה לא מתפלא בכלל. מי שלא מבין מקבל שוק. מה כתוב שם? כתוב, הפרנסים והממונים על הציבור. פרנס זה אחד שהוא כמו גבאי או פרזידנט של השול, מנכ״ל וכו', וגם הרבנים, כן? הפרנסים הממונים על הציבור, אף על פי שהוליכו את הציבור בדרך התורה ושמירת המצוות, ירדו לגיהנום ולא יצאו משם לעולם. שמעתם? איך זה יכול להיות כזה דבר? בא עכשיו אומר לך, אתה מכיר את הרב פלוני אלמוני? כן. הרב הזה, מה עושה כל היום? למד תורה. מה עוד עושה? מלמד את הציבור שלו לשמור מצוות. באים אליו, נותן עצות לפי התורה. וסופו, הולך לגיהנום, מדור שביעי. רק במדור השביעי לא יוצאים לעולם. שאר המדורים יוצאים. אז עכשיו אני שואל, איך יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות? הנה ההסבר.
המשפט הבא מסביר. כיוון שהציבור כיוונו בדעתם לעבוד את אותו אדם ולא את הקדוש ברוך הוא. רק בעיה אחת הייתה בכל ההתנהלות של אותם בבות, מה שקוראים היום בבות. יש לך 1,000 תלמידים, יש לך אנשים עומדים כל יום בתור, ברכות, קמעות, תרומות, מה שתגיד, כן? גרמת לאנשים האלה לעבוד אותך? אתה האלוה שלהם? אתה הרבה שלהם? אתה האדמור שלהם? אתה המשיח שלהם? אתה הבבא שלהם? אתה הקדוש וטהור, ימותו בשבילך, ישכבו על הרחוב, יידרסו למוות בשבילך? זה בעצם עשית לך קאט של עובדי אלילים. בכוח, בלי תורה, איך היית הופך אותם לעבדים שלך? מה היית אומר להם? אני יודע ספורט? אלה אנשים דתיים, מה מעניין אותם ספורט? מה היית אומר להם? אני מבין בביזנס? צוחקים עליך. אני מכיר מכוניות? רק על ידי תורה הם היו באים לעמוד אצלך בתור. שאתה מראה להם ידע בתורה, דרשות יפות, זקן, סומבררו נחמד, 20 שמשים עומדים בחוץ, בנית על עצמך ארמון, מקווה, כל זה. אז עכשיו נהיית איש חשוב. ועכשיו כבר אתה יודע, זה קשה, צריכים פרוטקציה, תעזור לי, אני לא רוצה לעמוד שעתיים בתור, תכניס אותי לרב, נהיה כבר, מי נכנס? כבר מתחיל להיות בזה קנאה, תחרות, כבוד. אני נכנס אצל הרב 2 דקות, אני לא מחכה בתור. תעזור לי גם, תסדר לי פגישה, והפגישות האלה עולות הון. מה אתה חושב, בחינם? אתה נכנס, שמים לך כזאת צנצנת, רומזים לך, וגם, זה בדיוק דקה, ישר מתחילים לדחוף אותך, בגלל שאתה גורם הפסדים כספיים, כי עומדים הרבה אנשים בחוץ, כמה שאתה יותר בפנים, אז חלק שיעשו, ילכו הביתה. אז הפסידו 1,000 שקל פה, 2,000 שקל שם, אז מהר עומד לך חצי שאלה ודוחפים אותך החוצה מיד. מה אתה צריך את העבודת אלילים הזאת? בושה וחרפה. זה מה שהרמב"ן הזהיר לפני 750 שנה. אלה יורדים לגיהנום ואינם יוצאים משם לעולם. למה רב? עליו הוא מדבר. אתה מסביר על זה. עליו. למה? רב תמיד צריך להגיד לתלמידים, אני לא קדוש וטהור, אני לא קוסם, אני יכול רק להתפלל עליכם והקדוש ברוך הוא יעזור. ועד רבה, שבאים טיפשים, אני הייתי במונטריאול, וביום ראשון בצהריים, היה לי שבתון במונטריאול, וביום ראשון בצהריים באה לי אישה שיש לה צרה גדולה, לא עלינו, באמת צרה גדולה. בוכה ומתייפחת. תבטל את זה, היא אומרת לי, תבטל, יש לה גזרה על הבת שלה. אני אמרתי לה, מה, אני? לא הבנתי בהתחלה, אני? מה זאת אומרת תבטל? אתה תבטל, תעשה משהו, תבטל. אני אומר לה, מה פתאום, מי אני בכלל לבטל? זה את צריכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא עוברת דקה, עוד פעם היא חוזרת. נו, אז באמת, תעשה משהו, תעשה. אתה חייב להעמיד אותה על טעותה במקום, אתה לא יכול, איזה טיפשה, היא חושבת שאני הרבי שמעון בר יוחאי. עד רבה, אני כלום, אני רק יכול להתפלל עלייך, זהו, שום דבר אחר לא. יש לפעמים דרכים אחרים, למשל, חס וחלילה, בן אדם שיש לו צרה, בן אדם שיש לו צרה, מה הדרך הכי יעילה להינצל? אני נותן לכם עצה. אני לא מדבר על עצמי, אני מדבר על כל מי שהוא דרשן טוב, שהוא מקרב אנשים לחזור בתשובה ומשכנע אותם, כדאי להשקיע בו. אני נמצא. אמנון יצחק למשל הוא אחד מגדולי המחזירים בתשובה והוא יש לו כבר קבלות, הוא לא צריך להוכיח את עצמו, הוא יכול להיות שהוא אפילו הכי גדול שיש בדור הזה בינתיים עד היום, אתה יודע, העולם מתקדם, אולי יקום מישהו שיעלה עליו, אבל בינתיים לדעתי, לעניות דעתי הוא באמת מספר אחד מבחינת כמות. ויש אנשים כאלה, גם אצל מרצה צריכים לדעת איזה הרצאות שלו להפיץ. למשל אם היית בא אליי, יש לי 700 הרצאות באינטרנט, אני לא מפיץ את כולם, אולי 15 מהם אני מפיץ, זהו. למה? מה שהכי הרבה מחזיר בתשובה אני מפיץ. דברים רגילים של לימוד תורה, אני לא מפיץ בכלל. למה? חבל על הכסף. מי שרוצה שילך לאינטרנט יראה את זה. לא רוצה, לא תשמע, לא יקרה כלום. כשאני בא לחילוני, אני רוצה לתת לו דיס תורה ומדע 4 שעות סמינר, להוכיח לו שיש בורא לעולם. התורה היא אמת, יש דין ויש דיין, יש חיים אחר המוות, וכל פעולה שהוא עושה הוא יקבל או שכר או עונש. זה מה שמעניין אותי. כל השאר זה פחות חשוב כרגע. אני רוצה שברגע שהוא יקבל את הסרט, הוא יישב כמה דקות המום, וזה מה שקורה ברוך השם, ויגיד וואו, איפה הייתי עד היום?
יש אמת, יש תורה, יש בורא לעולם, התורה אמת, אדם לא יכול לכתוב את זה, ואני אבוד. זהו, בזה השגתי הישג גדול מאוד. למה? אם עד עכשיו כל תאונה שהייתה לו, כל מחלה שהייתה לו, כל בעיה שהייתה לו, הכל אמר מקרה. מקרה, bad luck, איזה נחס, איזה מזל רע, איזה חבל, דווקא אני. למה דווקא אני? למה לי? למה יצאתי מהבית באותו יום? כל מיני עניינים של טיפשים שחושב שזה באמת תלוי אם הוא יצא מהבית או לא. אז עכשיו הוא מבין שאחרי שהוא רואה את הסרט הזה, כל דבר זה בהשגחה מהקדוש ברוך הוא, אז הוא מתחיל להתעורר. עכשיו, מה אני אומר לכם? חס וחלילה, שלא תצטרכו, כן? אבל אם אתם מכירים אנשים שיש להם באמת צרות, במקום לעמוד בתור לידי כל מיני בבות מדומים שלא יכולים להועיל כלום, שום דבר כקליפת השום הם, לא רק שלא יכולים להועיל, לפעמים גם יגרמו לך יותר נזק על זה שתלית בהם תקוות. לכן העצה שלי, ובזה נסיים, שמהיום והלאה כל בן אדם שיש לו צרה, מחלה, רוצה שידוך, רוצה עבודה, רוצה פרנסה, לא, מה שלא יהיה, אם יש לו כסף, יממן דיסקים לחלוקה לזיכוי הרבים. ואני אסביר לכם איך זה עובד. ברגע שאתה, נגיד, אפילו 100 דיסקים ממנת, אז עלה לך 100 דולר. לקחת את 100 דיסקים, חילקת בעצמך, או ששמחת על הרב ועל האנשים שלו שיחלקו את הדיסקים בהרצאות. אבל ממנת את זה. מה קורה עכשיו? חילקו את זה ל-100 חילונים, מתוכם איזה 15-20 התחילו להתעורר, וואו, איזה יופי, שבת, לא ידעתי. מתחילים, נכנסים לוויבסייט, שומעים הרצאות, עושים מיליונים של מצוות כל חודש. כי זה הם, אחים שלהם, ההורים, דודים, בני דודים, עוברים 10 שנים, נהיה להם ילדים, הילדים הולכים לתלמוד תורה, זה רק גודל, החשבון שלך הולך וגודל. אז מה יעזור לך? במקום לעמוד בתור לקבל מזה ברכה, מאיזה אחד שלפעמים הוא בסדר, אבל רוב המקרים הוא מושחת, שמי יודע כמה כספים הוא עשק מהציבור, מי יודע עם כמה נשים הוא התעסק, הרי כל שבוע יוצא פרשה חדשה כזאת לעיתון, כל שבוע. מי יודע מי הם האנשים האלה בכלל? רק בגלל שהם עושים הצגות בתפילה, אז אתה קונה את זה, אתה הרי לא יודע מי הם. יכול להיות שהם צדיקים, אבל יש דרך הרבה יותר בטוחה. הראית לקדוש ברוך הוא, בזכותי נעשו 1,000,000 מצוות החודש בעולם. בזכות זה תן לי פרנסה. בזכות זה תן לי אישה, בזכות זה תציל אותי מסרטן, בזכות זה תציל אותי מצהבת, תציל את הכליה שלי, בזכות זה, למה? שאתה מתפלל גם, ריבונו של עולם, אני מחזיר את בניך אליך, תציל את בניי. כבר יש פה מידה כנגד מידה, הרי כתוב כל המתפלל על חברו נענה תחילה, חבר שלך צריך שידוך, תתפלל עליו, אתה תקבל שידוך לפניו. למה? כי כל היהדות לחנך אותך לא להיות אגואיסט, בעל חסד, לעזות בשביל אחרים, ועל זה אל תדאג, גם אתה תקבל יותר מהם. אל תפחד, אתה לא מפסיד זמן. כמה שתלמד אחרים יותר תורה, לכאורה אתה מפסיד. יכולת להתקדם ברמה שלך. מה אתה יושב עם מתחילים, מדבר איתם על לשמור שבת? לך תלמד גמרא, תהנה מהחיים. מה אתה צריך את הנסיעות, לבוא 2 בלילה, להזיע, יש וינטלטור, אין וינטלטור, יש שניצלים, אין שניצלים. מה אתה צריך את כל זה? שב, תלמד, תענוג, 5 דקות מהבית, נכנס למסגן, יוכנה למסגן, יושב, צועק, משתולל, נהנה מהחיים, בא לאישה, כל... מה אתה צריך את כל זה? כיוון שאתה לא מפסיד כלום. שאתה כבר לומד? המוח שלך עובד פי 2 מבן אדם אחר, הרבה יותר מהיר, אתה קולט מהר. למה? השם מחזיר לך את השעות שבזבזת כל שבוע בלימוד. אתה לא מפסיד. גם שאתה נותן כסף, זה לא יוצא לך מהכיס, זה רק אשליה. אתה חושב שאם הרווחת 10,000 ונתת 1,000, עשית טובה, טיפש. האלף האלה חוזרים אליך ועוד נחשב לך מצווה. אף אין, לעולם אין אדם נעשה אני מן הצדקה, זה הבטחה, הבטחה, או שאתה מאמין בתורה או שלא. אתה לא מאמין, אז אתה לא מאמין, אז אתה גוי, מה? גויים מאמינים, גויים. אתם רוצים לראות מכתבים שהגויים כותבים לי על צדקה, על חלוקת דיסקים? לא תאמינו, ביישו. אז אני יודע, ברוך השם, כולכם צעירים, אין לכם כסף, זה לא משנה, זה עצות לחיים, בעוד 5 שנים, 10 שנים, בעזרת השם כן יהיה לכם כסף. ואז, אל תעמדו בתור ותיתנו לכל מיני שטרלטנים לעבוד עליכם בעיניים. תיזהרו מזה. תמיד תפתח רק בקדוש ברוך הוא, ותשקיע רק בדברים שהשם אוהב. וכמו שאתה אמרת, יש כמה דרשנים חינניים בדור הזה, ברוך השם, שהשיחות שלהם פותחות לבבות, וכל אחד בסגנון שלו. יש מרצה שהוא טוב לסוג מסוים של קהל, אבל לסוג ההוא לא טוב.
יש כאלה טובים לאינטליגנטים, יש כאלה טובים לארסים, יש כאלה טובים לכאלה, למבוגרים, יש כאלה לנשים. כל אחד והכישרון שלו, יש אדם שהוא מומחה לשלום בית. מתוך השלום בית הוא מחזיר אנשים בתשובה. באים אליו חילונים עם בית הרוס, ויכוחים, כללות, בעל, אישה, משפחה שבורה, ילדים, תוך כדי הטיפול בשלום בית, הם כבר נהפכים לשומרי שבת וכשרות והכל. אתה מבין שאיך אומרים, באו בשביל שיהיה להם ניסויים טובים, והיום הם כבר חרדים לכל דבר. בקיצור, כל אחד והכישרון שלו. רק מה לא כדאי? לא כדאי לבזבז כספים על דרשנים שהם אין בהם טעם ואין בהם ריח. מה פירוש? גם לא מעניינים, גם לא קריזמטיים וגם לא מחזירים בתשובה. סתם מספרים קצת סיפורים, זה, אבל לא, דכנס לא יוצא מזה. החוכמה היא לתפוס כאלה שידוע עליהם שהם מחזירים בתשובה, שהדרשות שלהם חוצבות אש, חוצבות ערים, חוצבות את הלבבות של האנשים. זאת אומרת שבן אדם יצא מההרצאה שלו כולו בסחרחורת ממה שהוא שמע. הבנתם למה? כי עכשיו יש סיכוי שהבן אדם יפסיק ללכת עם קריסטין. עכשיו יש סיכוי שהוא יפסיק לחלל שבת. אם הוא לא חזר, לא חזר. אבל לפחות יש סיכוי. יש כאלה, אין שום סיכוי. מדבר איתי על חסידות, הרבי הבטיח, תניה, ליקוטי מוהר"ן הבטיח. הכל זה תורה והכל זה נחמד. מי יחזור בתשובה מזה? מי? אחד למאה אלף? מי יצא לו מהדברים האלה משהו? אתה רוצה לתמוך בשיעורי גמרא. גמרא זה חשוב. דף יומי, זה מסביר את הדף. אבל זה לא ארג'נט כמו להחזיר בתשובה. שיעורי גמרא, שילכו לישיבה, ילמדו. לא חסר ישיבות שמלמדים גמרא. חוץ מזה, יש גם באינטרנט הרבה דפים, שיעורי גמרא בכל עניין ועניין. מסבירים לך את הגמרא. אם לא הרב הזה, הרב הזה. אבל מחזירים בתשובה אין הרבה בדור. זו טעות. יש כמה בודדים שמצליחים להחזיר בתשובה בדרשות שלהם. יש הרבה שנקראים מחזירים בתשובה, אבל הם רק מעבירים אינפורמציה. אף אחד לא הולך עם פחד בלב מהדרשות שלהם. זכרו, החפץ חיים אמר, החפץ חיים היה אשכנזי, והוא אמר לדרשנים לפני 100 שנה, קל וחומר היום, שהעולם פי מיליארד יותר גרוע. הוא אמר, נשמת ישראל עבודה כבר, זהו, מתה. חייבים להחיות אותה. הוא עשה אספה של כל הרבנים מסביב לרדין באירופה, ואמר לרבנים, עד היום כל הדרשנים של הדורות הקודמים, כל הדרשות שלהם היו רק על עניין אחד, שכר ועונש. גן עדן, גיהנום, זהו. גם שכבר סטו מהנושא, היית יכול לקבוע, לא צריך לשאול מה הטאפיק, כל הזמן מתקשרים לשאול אותי, מה הנושא של ההרצאה מחר? מה הנושא? אני לא אוהב לתת נושא, אני לא אוהב להגביל את עצמי לנושא. קודם כל שרואים נושא, אז יש כאלה אומרים, זה אני כבר יודע, לא בא. כן? אני במילא לא מדבר מעולם על נושא אחד, אני קופץ מעניין לעניין בכוונה, כדי לעורר עניין בשיעור. זה משתעמם, השני נהנה. אחר כך, כי אם כל הזמן תדבר על אותו עניין, האנשים נרדמים לך. אחד, שניים נהנים, וכל השאר אומרים, שמענו את זה כבר. בקיצור, אומר החפץ חיים, תשמעו טוב, אומר, הדרשנים של פעם לא צריך נושאים בכלל, כותבים, שכר ועונש, כל ההרצאות שכר ועונש. אם תהיה צדיק, יהיה לך טוב. תהיה רשע, איך אומרים, יחלעו אותך. וזה מה שהוא אמר. והחפץ חיים אמר ככה לדרשנים. בדורות הקודמים כל דרשן דיבר על גן עדן וגיהנום. מה שתעשה יביא אותך או לגן עדן או לגיהנום, תתעורר. בסוף תשלם את המחיר. הוא אומר, היום בדורנו, הדרשנים כבר לא מדברים על זה הרבה. ואני קורא לכולכם לחזור למסורת של אבותינו. שרק על זה צריכים לדבר, שאלה שלא מדברים על זה לא רק שלא מועילים כלום, אפילו מזיקים נזק גדול. בפירוש, שאתה בא לחילונים או למתחזקים ואתה מלמד אותם מוהר"ן, תניה, אפילו גמרות מסוימות, חס ושלום, מבלי לזלזל, זה הכל תורה, זה אין בזה שום תועלת, שום דבר לא יצא מהם. הם גומרים את השיעור, נהנו קצת, שמעו, למדו איזה דין שניים וחוזרים לקריסטין. שום דבר. אבל אם בתוך השיעור הזה, למשל, אני הרבה פעמים עושה שיעור חלומות עין הרע, זה מעניין אותי השטויות האלה, לדבר על זה, עין הרע, על חלומות, בזבוז זמן נטו בשבילי. למה אני עושה את זה? כי זה מביא לי 300 איש בלילה. אם אני אגיד שיעור על שמירת שבת כהלכתה, באים 20 איש. אני אומר חלומות, 300 איש עומדים בחוץ כבר. עין הרע, 500 איש. חיים אחרי המוות, 300 איש.
כן? שכר ועונש, 15-20 באים. לא רוצים לשמוע את האמת. אז מה אני עושה? 80% מדבר על חלומות, ואז אני מכניס, איך אומרים, את המכה בפטיש, ושולח את כולם מזועזעים הביתה, שיבינו מה חומרת מצבם. אני לא באתי בשביל חלומות. מה אחרת, תדע מה אתה עושה? מה, אני עושה לטובתכם, זה לא, אני לא... כן, בבקשה. איך אתה מסביר את זה? הבן אדם בעצמו לא רואה אור יום, כל היום חסה את עצמו בגלימה. למה הוא צריך כל הכסף הזה? מבצרים, אי אפשר להיכנס אליו הביתה. תראה, אמרת לך, קודם כל משום כבוד המת, לא מומלץ לדבר על אדם שנפטר בלי כל קשר. דבר שני, אני אגיד לך מה, אנחנו גם לא יודעים, אני גם עוד פעם אומר לך, יכול להיות שגם הכתבה בעיתון היא שקר, אולי באיזושהי נקודה היה לו את זה ובינתיים בנו בזה ישיבה, אתה לא יכול לדעת. אבל דבר אחד אני אומר לך, זה שהבעיה הזאת קיימת זה ודאי, זה קיים. זה קיים שיש חשבונות בנק מפוצצים שכל מיני בבות, זה ידוע. זה לא לעצמו. עכשיו אני רק אומר, תשמע טוב, אני הכרתי אדם שהיה מקפיד מאוד מה נכנס לו לפה. אתה יודע איך הוא היה מחמיר בכשרות? היית משתגע, איזה עירת שמיים יש לו בכשרות, והיה מפלטט עם נשים כל היום וכל הלילה, מדבר איתם דברי תועבה וזנות, חוקר אותם מה הם עושים בחדרי המיטות, מפנטז עליהם, מתקשר עליהם באמצע הלילה, חוקר מה היא עושה עם החבר שלה, מכניס אותה לחדר 3 שעות, מסתכל עליה בתנועות מגונות, וכשרות? ימות, ימות, לא יוכל, או יהודי, בטעות שאולי, אתה יודע, אולי 1 למיליון הגוי הכניס בחלב של גמל אולי, בטעות, 1 למיליון. איזה הקפדה בחמץ של פסח, פעם נכנסתי אצלו בבית, ככה בודק על הרצפה פירורים. אתה צריך להבין, קודם כל יש אנשים שהם חולי נפש, זה בלי כל קשר, שיש להם מחלת נפש בדבר מסוים, וקשה מאוד לקלוט את זה, לא כולם יכולים לקלוט את זה. זה בעיה אחת. אבל יש עוד בעיה, שאדם הוא יכול להיות חזק בדברים מסוימים, ומזה בא לו הכוח של השטן, שהוא מרגיש שאני הכי צדיק בעולם, בדבר הזה אני חזק מאוד, ואז הוא, איך אומרים, מכניס לך את הסכין במקום שלא חלמת. לכן מה אני אומר? זה שבן אדם חזק בדברים מסוימים, זה לא אומר שהוא חזק בהכל. ולכן, יכול להיות שאדם יכול להיות חזק מאוד בשמירת העיניים, בצניעות, כל מיני דברים כאלה, אבל יש לו תאוות ממון. יכול להיות הפוך, יכול להיות אדם הוא לארג' מאוד בממון, מכניס אורחים, נותן צדקות, ובאותה מידה הוא גם גנב. זאת אומרת, הוא גונב המון, אבל הוא גם חלק המון. זה הטעות אופטית, אתה בא אליו, הבית מלא אורחים, מחלק לעניים אוכל, ובפועל בביזנס שלו הכל גנוב. הכל הונאה ורמאות ומוכר מזויף, אתה שואל את עצמך, איך זה יכול להיות? כזה בעל צדקה וחסד מכניס אורחים, ובסוף כולו, כל הביזנסים שלו גנבות? יש כאלה, יש להם סרטים פורנוגרפיים, עושים מיליונים, והם בעלי צדקה מספר אחד של איזה גורו אחד שהוא רב מאוד מפורסם, תורמים לו מיליונים, והכל מכספי תועבה. מה אתה רואה פה? איך יכול להיות? הם עושים כסף מתועבה ובסוף נותנים את זה לרב. אז לפעמים זה היסורי מצפון שגורם להם. ויודעים שכל הכסף שלהם בא מדברים של עבירות, אז איך אומרים? להשקיט את המצפון, הם נותנים פה מיליון, שם מיליון. כן, בקיצור, זה הבנת מה הנקודה? תראה, עוד פעם, אנחנו לא מדברים פה על אף בן אדם. אין בהרצאה הזאת שום רמז על אף איש מסוים, לא בחיים ולא במתים. אנחנו לא יודעים מי צדיק, מי רשע, ומה שקוראים בעיתונים ומה ששומעים ברחוב ובטוקבקים, אי אפשר לסמוך על זה. תזהרו לא ליפול במלכודת הזאת. כבר הרבה פעמים אתה בטוח על מישהו שהוא רשע גמור ובסוף הוא נקי לגמרי, והרבה פעמים אתה חושב שהוא הרב הכי גדול בעולם והוא המושחת הכי גדול. אי אפשר לדעת. לכן אנחנו לא יודעים. אנחנו מדברים על בעיה שהיא קיימת באופן כללי, והגמרא אומרת, כל אדם יהיה בעיניך, כבד אותו מצד אחד כרבן גמליאל, שהיה נשיא ישראל בתורה, וחשדהו כליסטים. הוא עכשיו יושב אצלך בשולחן, אתה מסתכל עליו, זה הרב עובדיה של הדור. מצד שני הוא השודד הכי גדול, ראש המאפיה, לא מכיר אותו. נכנס אצלי עכשיו אחד, דופק, באתי לאסוף כסף, יש לי ככה ויש לי בית תמחוי ויש לי ככה ויש לי ישיבות ויש לי זה ואני אוסף לאלמנות, לא יודע מי זה. עכשיו אני מושיב אותו, נותן לו לאכול, בסדר, כל יהודי, מצווה. עכשיו אני רואה יש לו זקן, אני רואה מוציא ספרים ולומד גמרא בזמן שאני בטלפון,
שום דבר לא עושה עליי רושם. לא הזקן שלו, ולא הגלימה שלו, ולא הגמרה שהוא נותן, והדברי תורה, כל הבל הבלים כרגע. מבחינתי, אני מצד אחד מסתכל עליו כראש ישיבה, מצד שני אני מסתכל עליו כראש המאפיה. למה? לא, הגמרה אמרה, מה, אני יודע יותר טוב מהגמרה? הגמרה אומרת, כל אדם יהיה בעיניך חשוד כליסטים. סליחה, כליסטים, מה זה ליסטים? שודד. בא אליך לשדוד אותך עם אקדח, רובה. מה אתה מדבר? זה ראש ישיבה הכי מפורסם בארץ. מה אכפת לי? מה אכפת לי? אני נותן לו כבוד של מלך, כי אולי הוא באמת איש קדוש וטהור וצדיק, ואני חושש לו שאם אני אצא 5 דקות מהבית וישיר אותו, עוד יעלה לי לחדר שינה ויחטט לי שם בארונות. איך יכול להיות? אל תהיו תמימים, אני אומר לכם. לא להשאיר ילדים עם אנשים, זה לא משנה מי האמין. היום התגלה 3 חרדים שיש להם פיגור שכלי, שהיו מתעסקים עם ילדים במקווה. תופסים אותם, לוקחים אותם לכל מיני. כמובן שהעיתונים הרשעים האלה, חוץ מהעיתון החרדי שמביא שהם 3 ממוסד לפיגור שכלי, בעיתונים החילונים מורידים כמה פרטים כדי לעשות את זה יותר אנטידת. אז רק הורידו מילה אחת. רק מילה אחת הורידו, שהם מפגרים. זה הורידו. ואז מה הכותרת? 3 חרדים שמכירים זה את זה, מתעסקים עם ילדים. לצערי, גם יש מקרים כאלה שלא מפגרים, שהם סוטים, לא חסר. אני מדבר במקרה הספציפי של היום. 3 בעלי פיגור שכלי. מה אתה מצפה ממן אדם מפגר ממוסד למפגרים? מה אתה מצפה ממנו? אתה יכול לדעת מה מצפה ממנו? הגמרא אומרת ששוטה חרש וקטן שהזיקו פטורים. מה פירוש? נתת עכשיו לפיד ביד של מפגר. הוא הלך שרף את כל מנהטן. פטור. אתה השם, לא הוא. שומעים? למה? מה אתה נותן לפיד ביד של שוטה? מה אתה נותן? הוא מבין מה זה לשרוף? הוא מבין מה זה להרוג? מה הוא מבין? הוא מבין מה זה לאנוס? מה זה להתעסק עם ילדים? יש לו שכל כמו ילד בן 3, ילדים קטנים מתעסקים זה עם זה, מהסקרנות. תלך לגן ילדים, כולם סקרנים. בנים, בנות, זה דברים טבעיים. אין בזה בושה, ילדים, הם לא מבינים. מפגר, הוא נשאר ילד כל החיים, הוא בן 40, והוא יש לו שכל של בן 3. אז הוא יגר, הוא יתפוס ילד ויוריד לו את המכנסיים, כי הוא לא מבין. אבל זה כמובן לא יגידו בעיתון. הבנתם? לכן מה הנקודה? היום צריכים להיזהר, מחר תהיה נשוי, יש לך ילדים, אתה לא יכול להביא מישהו שאתה לא יודע עליו במיליון אחוז, יש לך ספקות, אל תביא. אצלי בבית, אולי ב-20 שנה, פעמיים הבאנו בייביסיטר, שאנחנו סתומכים עליה במיליון אחוז. זהו, לא מביאים בייביסיטר בכלל, היא לא פנויה, לא הולכים. יש לך תאונה, לא הולכים. אשתי רוצה ללכת, אין בייביסיטר 100%, לא הולכים. אפילו שהחתונה זה חשובה מאוד. למה לא משאירים את הילדים 4-5 שעות עם מישהו שלא בטוחים בו? לא בטוחים, אנשים סוטים. העולם מלא באנשים סוטים, במטורפים, במשוגעים, במסוממים. העולם מלא, לא חסרים סוטים. בין בזה חילונים, בין בזה דתיים, בין בזה חרדים, אי אפשר לקחת סיכונים היום. צריכים להיזהר. השיעור הזה אני צריך לקרוא לו באינטרנט, הגיע הזמן להפסיק להיות תמימים. כי הרבה אנשים תמימים. אני דיברתי על דברים כואבים, ועוד פעם אני אומר לכם, יש לך בעיה, טרום דיסקים, טרום קלטות של אנשים שמחזירים בתשובה. תבחר אתה מי. תארגן שיעורי תורה. תארגן שיעורי תורה, גם טוב מאוד. תדאג שיכניסו את זה באינטרנט. אדם שעושה אצלו שיעור בבית תורה, ולא דואג שיסריטו את זה ויכניסו באינטרנט, אין טיפש יותר ממנו בכדור הארץ. מה אתה מביא 20 איש אליך, בא מישהו מדבר, נשכח השיעור. שים את זה באינטרנט, 200,000 יראו את זה בעוד 10 שנים. 200,000 יראו את זה. מה אתם חושבים? אני הייתי מסכים לבוא היום כבר אחרי כל כך הרבה עבודה של שנים בשביל 20 חבר'ה? בשביל מה? כל הסיבה זה רק בשביל האינטרנט. רק בשביל זה. לא, אחרת חבל הזמן. למה? אני אסביר לכם למה הדבר דומה. אדם שקיבל עבודה מרוויח 4,000 שקלים בחודש בישראל. זה כל מה שיש לו, אין לו עבודה אחרת. אז כל פעם ששולחים אותו לפגישת עבודה, הוא חייב, זה הפרנסה שלו. יום אחד הוא מגלה שהוא יכול עכשיו באותה עבודה להרוויח 40 מיליארד שקל בשנה. לא 4,000 שקלים בחודש, לא 50,000 שקלים בשנה, 40 מיליארד שקלים בשנה.
יש לו עסק שיניב לו 40 מיליארד, אכפת לו מ-5,000 שקל? הוא רוצה לבזבז איזה דקה מהחיים שלו? לא משתלם לו. רק מה? באים ואומרים לו, תשמע, אתה לא יכול להרוויח את 40 מיליארד בלי שתתעסק קודם כל ב-5,000 שקל. זה הבהטליה. זה מביא את זה. אז אין לו ברירה. אבל אם זה היה תלוי בו, בטח שהוא לא רוצה. מה? היה יושב מול המצלמה, ורק מה שמדברים מול מצלמה בלי קהל, זה לא יוצא אותו דבר. למה? בגלל שמרצה מדבר, כמה ההרצאה שלו היא טובה, זה תלוי באנשים. אם יש באנשים, בקהל, באנשים, אם יש בקהל אנשים שיש להם זכות לשמוע את האמת, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו להגיד את האמת ולחדור ללב. ואם אין אנשי אמת, נותנים לו לספר בדיחות, דבר קצת על... פעם הלכתי לאיזה דרשה, אמרו לי יש איזה דרשן, משהו משהו. אמרתי, בוא נראה מה עשו מהדרשן הזה. אז אמרו לי, תלך לשם, לאתר זה וזה, יש הרצאות שלו שם, תשמע. הייתי סקרן, שמתי הרצאה שלו. 5 דקות, 10 דקות, 40 דקות בזבז לי מהחיים. על מה הוא דיבר? 40 דקות בבית כנסת חרדי לא רחוק מפה. לקהל חרדי. על מה הוא דיבר? על הסרט החדש שימח שמו וזכרו המל גיבסון הנאצי האנטישמי הוציא על ישו. 40 דקות הוא מסביר את הסרט. מה זה הזה ומה זה הזה. שומעים? אני שומע את זה ואני אומר לעצמי, מה הולך פה? בזה משקיעים כסף? אבל אני אומר לכם, לכן אני אומר לכם, צריכים להיזהר, לא להיות טיפש. וגם מרצים הכי טובים בעולם צריכים לדעת איזה הרצאות שלהם לבחור. כי אם הוא דיבר על פרשת השבוע ולימד אותך דיני קורבנות, זה לא יחזיר אף יהודי בתשובה. אף יהודי לא יחזור בתשובה מזה שהוא ידע שיש קורבן עולה וקורבן חטאת וצריכים ככה עם אדם ויש עניים יכולים להביא ציפור, זה לא יחזיר אף אחד. אף אחד לא יעזוב את קריסטין אם תלמד אותו שבפסח לא אוכלים חמץ. אף אחד לא יפסיק חלל שבת אם הוא לא יבין שמחלל שבת יותר גרוע מרוצח בעיני השם. אף אחד לא יפסיק לחלל שבת עד שהוא לא יבין שבתורה מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם לא, הוא לא יפסיק. הוא לא יפסיק, זה יותר מדי מתוק בשבילו. כדורגל, חוף הים, נשים, מסעדות, טיולים, נסיעה עם החבר'ה. זה יותר מדי מתוק בשבילו, האשליות והתענוגות המדומים. אבל שעכשיו הוא ידע שזה עולה לו מיליארד דולר כל חילול שבת, יש גבול לכל תעלול. אני טיפש? מה, בשביל הנאה של 5 דקות אני אשלם כזה מחיר? הרי כולנו משלמים לפי מה שמשתלם. יש כאן מישהו שבשביל 5 דקות הנאה מוכן לתת 20 שנה עבודה? 20 שנה עבדת, חסכת, אומרים לך, ייתן לך 5 דקות הנאה עולמית. 5 דקות הנאה עולמית בעולם הזה, תמורת 20 שנה משכורת. מי יסכים? אם אחד הסכים, לא צריכים לתת לו הנאה, צריכים לשלוח אותו ישר לבית משוגעים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.